אולי לא כולכם שמעתם עליהם, אבל בשנות ה-70 וה-80, סברמן, לילית סוכנת העל ועזית הכלבה הצנחנית היו הכוכבים כאן, גיבורי על כחול לבן. עכשיו חבורות היוצרים מתאחדת על מנת להפיק סרט גיבורי על ישראלים. רפי ברבירו פגש אותם הבוקר ושמע על הפנטזיה ללהקת גל גדות. אם זה נראה לכם כמו פתיח של סרט הוליוודי, סימן שהיוצרים עשו עבודה טובה. השפה הקולנועית של המיזם החדש, אמיצים, מזכירה, וזה לא מקרי, את השפה של שוברי קופות מסוגו של אקסמן. אמיצים הוא סרט שמיועד להיות לייב אקשן, ילוקו לסרט שחקנים אמיתיים. לא מדובר בסרט אנימציה. אבל השפה המדוברת היא עברית, והגיבורים מוכרים היטב למי שגדל כאן בשנות ה-70 וה-80. למה בעצם בישראל אי אפשר לעשות סרט שמאחד את כולם, מחזיר אותם, לא נגיד מהנפטלין, אבל מחזיר אותם מהחוברות שלהם, אל קדמת הבמה, אל המסך הגדול. הרבה לפני שאורי פינק המציא את חבורת סבנג, גיבור העל המיתולוגי סברמן, כיכב בשוק הקומיקס המקומי. הוא יצא בשנת 1978. פתאום, אחרי המון שנים, אני כל הזמן מגלה עניין מחודש בחוברת הזאת שיצא. מסתבר שהרבה אנשים קנו אותה והושפעו ונזכרו. גם עזית הכלבה ששכנעה את כולנו ללכת לצנחנים, הוקפצה לשירות מילואים. אז החלטתי להחיות את הדמות המיתולוגית של עזית הכלבה הצנחנית, בגרסה יותר מתקדמת שמתאימה לנוער ולילדים של ימינו. עכשיו תכירו את הכוח הנשי, לילית סוכנת העל, שחוזרת אחר עשור של שתיקה. זו דמות שהומצאה בערך לפני עשור, של גיבורת על ישראלית, דבר שלא היה כמוהו קודם לכן. וחשבנו שהיא מתאימה מאוד להיות גם בסרט הזה, ביחד עם הגיבורי העל הוותיקים יותר, אבל השוביניסטים. ויש גם אחלה אקססורי. כך ייראה הסרט מבעד להדשה מיוחדת של משקפי מציאות רבודה. עדיין לא ברור מי יגלם את כוכבי הקומיקס של פעם. בינתיים, החבורה מכוונת גבוה. היינו רוצים את גל בתור לילית, האמת. אבל גל כבר מלויקת לסרט של וורנר ברדרס, זה כבר אצל הגדולים. אולי נמצא לה מקום בסיקוויל, אתה יודע, באמיצים 2. אורי, אז בקומיקס כל אחד יכול להיות גיבור על? אפילו אני? בטח, אתה, הנה, אתה משהו מה, אתה כזה צנום. בוא, אני אהפוך אותך לצנומן. רשמית, גם אני הפכתי על ידי אורי פינק לסופר גיבור. צנומן, עכשיו בחנויות.